שלום, אני עומרי קרן לפידות, מהאחים יוגנד בתל אביב. היום עם סקירה למצלמה שרבות ורבים ציפו לה, הפנסוניק GH6, מצלמה שבמידה רבה מחזירה את הצבע ללחיים של לינהר מייקרו פור תרדס. הסקירה הזאת עולה בערוץ היוטיוב שלנו וילווה אותה גם מאמר די ארוך, מעל 3,000 מילה, שכולל את כל הפרטים הקטנים והחשובים על המצלמה הזאת, ויש המון, לא בכולם נצליח לגעת בסקירה, כי בכל זאת יוטיוב זה יוטיוב ומאמר אפשר להתעמק בו קצת יותר, אז מוזמנות ומוזמנים לאתר שלנו, למאמר על המצלמה הזאת, וגם אפשר כבר להזמין את המצלמה מראש. פנסוניק נוקטת בשיטה של להשיק את המצלמה כשהיא מוכנה, ואז לקחת את הזמן עד שהיא מגיעה לשווקים, זאת בניגוד לחברות אחרות שמבצעות את ההשקה כאשר המצלמה כבר מוכנה, כבר יוצרה וכבר בדרך לשווקים, ולכן בפנסוניק נראה כאילו לוקח המון זמן מהשקת המצלמה ועד שהיא מגיעה לשוק, אבל בעצם מה שהחברה נותנת לנו הלקוחות זה את האפשרות לדעת מה מגיע, מה הולך לבוא בקרוב, ואפשר להיערך כך בצורה טובה יותר. חוץ מזה, זה גם קדם יצור, pre-production של המצלמה, נמצא אצלנו בחנות, אתן מוזמנות ומוזמנים לבוא ולהתנסות בה, רק כדאי להרים טלפון קודם, לראות שהיא לא מוזכרת או הלכה לאיזו תצוגה באיזשהו מקום, זו מצלמה מאוד מבוקשת, והיא לא תמיד נמצאת, אז כדאי לתאם את הביקור. בואו נתחיל. אז אחרי לא פחות מחמש שנים מאז הדגם הקודם, ה-GH5, דגם מהפכני בפני עצמו, ואחרי שני דגמי ביניים, ה-GH5S, עליה יש לנו אגב סקירה בערוץ, מוזמנות ומוזמנים, וה-GH5 Mark 2, סוף סוף פנסוניק משחררת את ה-GH6. מדובר במצלמה מרשימה מאוד, שמביאה את הסטנדרטים חדשים לעולם ההיברידיות, וכמה חידושים מעניינים בכלל לכל עולם המצלמות שמתחת ל-2,200 דולר, או במונחים ישראלים, מתחת ל-10,000 שקל. ליין ה-GH הוא ליין הדגל של פנסוניק בכל הקשור למוצרי וידאו, ובואו, גם בכלל, פנסוניק היא חברה שמייצרת מצלמות שעובדות בעיקר בתחום הוידאו, אפילו מצלמות הפול פריים שלה שחזקות בתחום הסטילס, הרבה הרבה יותר חזקות בתחום הוידאו, והדבר הנכון על אחת כמה וכמה בעולם המייקרו פור תרדס. ה-GH4 הייתה מצלמה מהפכנית בכך שהביאה הקלטת וידאו ב-4K לעולם ההיברידיות, לדעתי המצלמה הראשונה שעשתה את זה, ועדיין מצלמה שמשמשת גם היום צלמות וצלמים בשוק. ה-GH5 הביאה איתה חיישן ברזולוציה גבוהה יותר, אוברסמפל, מייצב מצוין של 5 סטופים, 5 צירים על החיישן עצמו, והקלטת 4.2.2 10-ביט All-I בתוך המצלמה, סטנדרט שלא היה קיים כלל לפני 5 שנים כשהמצלמה יצאה, ורק בשנה-שנתיים האחרונות מתחיל להיכנס לשוק הכללי אצל חברות אחרות. ה-GH6 מצטרפת לסדרה הזאת עם כמה חידושים מאוד משמעותיים בעולם ההיברידיות. נעבור על חלקם כאן וכמובן בהמשך הסקירה בהעמקה יתרה. אז המצלמה מספקת לנו הקלטה ב-over 4K, ב-5.7K. עכשיו זה לא דבר חדש, זה קיים כבר בלא מעט מצלמות, אבל המצלמה הזאת יודעת לספק את ה-5.7K הזה גם בפרורז ופרורז HQ. מדובר בקודק סטנדרטי, קל מאוד לעבודה, איכותי מאוד, עולה על כל מערכת, בין אם מדובר בפרמיר, בדווינג'י, בפיינל קאט פרו וכיוצא בזה, ומאפשר באמת עבודה גם בסביבות עבודה מאוד גבוהות בתחום. זה כמובן לוקח הרבה מאוד מקום על הכרטיס, כרטיס של 128 ג'יגה מספיק בערך ל-10 דקות הקלטה בפרורז HQ ול-15 דקות הקלטה בפרורז 422, אבל מדובר באמת באיכות גבוהה מאוד, וזה מקל מאוד על כל מערכת העריכה אחר כך. בנוסף, המצלמה מאפשרת מגוון גדול של קצבי הקלטה, מ-25P ועד 120P ב-NTSC, ואת כולם המצלמה מקליטה ב-10-ביט, כאשר בודדים לא מוקלטים ב-422, מדובר נניח ב-100 או 120P או ה-5.7K שמוקלטים ב-420. המצלמה גם תומכת כמעט את כל הפורמטים שלה ב-H.264, קודק נוח יותר מ-H.265 שנפוץ יותר בחברות אחרות, גם על זה נדבר בהמשך הסרטון, והיא מוסיפה לנו עברור פנימי, מה שמאפשר לה הקלטה בכל הפורמטים בלי שום סייג, ממש, מ-5.7K דרך הפורמטים האנמורפיים ועד 120P, ללא כל הגבלת זמן, יש לה ניהול חום מצוין מהטובים בתעשייה, חיישן המייקרו פור תרדס כמובן מסייע לזה, ובזה היא במידה רבה מובילה את השוק. אני לא חושב שיש לנו היום בעולם ההיברידי מצלמה שיודעת לעשות את זה,
חוץ מהפנסוניק S1H והקנון EOS R5C שמגיעות גם הן עם עברור פנימי. כמו כל סדרת ה-GH לפניה וכמו רוב המצלמות של פנסוניק, ה-GH6 משתמשת בחיישן מייקרו פור תרדס. מדובר בחיישן במימדים של 18 על 13.5 מילימטרים. החיישן הקטן ביותר המצוי במצלמות בעלות עדשות מתחלפות, כפי שאפשר לראות כאן. השטח שלו הוא חצי משטחו של חיישן סופר 35 או APS-C ורבע משטחו של חיישן פול פריים. עכשיו, הקוטן הזה מביא איתו כמה יתרונות וכמה חסרונות. בואו נתחיל רגע מהחסרונות. אז קודם כל, ככל שהחיישן קטן יותר, קשה יותר להכניס עליו רזולוציות מאוד גבוהות, ולמעשה החיישן ב-GH6 הוא החיישן בעל הרזולוציה הגבוהה ביותר בשוק בעולם המייקרו פור תרדס, עם 25.5 מיליון פיקסלים, 25.5 מגה פיקסל, אם תרצו את זה בשפה קצת יותר עממית. זו רזולוציה גבוהה יחסית לחיישני מייקרו פור תרדס, אבל 24 מגה פיקסל הם הסטנדרט הנמוך היום במצלמות פול פריים, וגם רוב מצלמות הקרופ מגיעות עם רזולוציה גבוהה יותר. בנוסף, החיישן מתקשה בתנאי תאורה קשים, שוב משום שהפיקסלים שלו קטנים יותר. ה-GH5S ניסתה לפתור את זה בהכנסה של מעט מאוד פיקסלים, כדי לצלם 4K בפיקסל לפיקסל, ולאפשר פיקסלים גדולים כדי להעלות את הרגישות עוד קצת, במיוחד אגב בתחום הוידאו. וב-GH6 פנסוניק מנסה גם לקחת את היתרון הזה מה-GH5S וגם לאפשר רזולוציה גבוהה יותר, ולכן החיישן משתמש בכמה טכנולוגיות, עליהן נעבור בהמשך. וחיסרון נוסף הוא החיסרון באפשרות ההגעה לעומק שדה רדוד. ככל שהחיישן קטן יותר, צריך לשימו לו עדשות רחבות יותר, ולכן מפתח הצמצם, שהוא ערך יחסי, מביא לצמצם קטן יותר ברמה הנומינלית. עם כל המשפט הזה שאמרתי עכשיו, נשמע לכם קצת יותר מדי מסובך, זה נכון, הוא משפט מסובך, ויש לנו סרטון שמסביר בדיוק את מה שאמרתי עכשיו בערך 10 דקות, אז אם זה מעניין, מוזמנות ומוזמנים, זה או כאן או כאן, תלוי מיוטיוב שלכם, בעברית או באנגלית. אגב, הזדמנות טובה להזכיר שאפשר להירשם לערוץ שלנו כדי לקבל את כל התכנים האלה ישירות אליכם ואליכן. בכל אופן, זה מביא למצב שגם הג'אט 1025F1.7 קבוע לכל אורך הזום מתפקדת פחות או יותר כמו הג'אט 2050F3.5, כי גם את הצמצם צריך להכפיל. עכשיו, זה לא אומר שום דבר על כמות האור שנכנס, אבל זה כן אומר על עומק השדה הרדוד. ולכן, המצלמות האלה מתקשות להגיע לעומק שדה רדוד מאוד, אבל מלבד החסרונות, יש גם יתרון. משום שאפשר להגיע דווקא לעומק שדה עמוק בצמצם פתוח יותר, ובסוגים מסוימים של הפקות, עומק שדה עמוק הוא דווקא מה שנרצה. לא תמיד נעדיף באמת עומק שדה כזה שהריסים בפוקוס והעין כבר לא. בעיקר בעשייה קולנועית, למרות שמאוד נפוץ לומר שעומק שדה רדוד הוא האופי הקולנועי, תסתכלו פעם בקולנוע, רוב הפריים לגמרי לגמרי בפוקוס, וכמו שאמר לי פעם צלם קולנוע ישראלי, חכם מאוד, בדרך כלל כשהרקע מושקע ועבדו עליו, הכל בפוקוס. אם לא עבדו על הרקע ורוצים להריץ את השוט, אז מצלמים בצמצם פתוח ומטשטשים את הרקע. כמובן לא תמיד נכון, אבל זה משפט ששווה לחשוב עליו כשאנחנו מדברים על איכויות סינמטיות. אז למייקרו פור תרדס יש כמה חסרונות, ועכשיו נעבור לשלב היתרון. אולי היתרון הגדול ביותר של חיישן המייקרו פור תרדס הוא יתרון הקוטן. החיישן הקטן מצריך אופטיקה קטנה יחסית. העדשה הזאת שבערך חצייה הוד היא הג'אט 42.5 F1.2. העדשה הזאת היא הג'אט זום בצמצם 1.7 וגם זו הג'אט טלזום בצמצם 1.7. כאן אנחנו מסתכלים על הג'אט 100-400 שמקבילה מבחינת זווית הראייה להג'אט 200-800 והיא קטנטונת. אני יכול להחזיק אותה ביד ממש בקלות בלי להתעייף כמעט בכלל. אז מייקרו פור תרדס מאפשר לנו גם מצלמות קטנות יחסית, אבל בעיקר מערכת קטנה, עדשות קטנות, וזה מאוד חשוב, לפחות לתחומים מסוימים של צילום. החיישן הקטן מאפשר גם ייצוב יעיל מעין כמו. לא בכדי, שתי המצלמות המובילות בתחום הייצוב בחיישן הן האולימפוס OM-1 והפנסוניק GH6, כאשר הייתי אומר שפנסוניק מייצבת וידאו קצת יותר טוב, ואולימפוס מייצבת סטילס קצת יותר טוב, אם כי במצלמה הזאת גם הייצוב בסטילס עבר איזשהו שדרוג מאוד משמעותי. בנוסף, בעיקר בתחום הוידאו, כאשר החיישן מיוצב כל הזמן לאורך הצילום והמון מידע מועבר דרך המצלמה ועד לכרטיס, ככל שהחיישן קטן יותר, ככל שהמנועים צריכים לעבוד פחות קשה, נוצר פחות חום בתוך המצלמה וקל יותר לנדף אותו החוצה.
גם ה-GH6 עם המעברר שלה מתחממת בזמן הצילום, במיוחד במפרט גבוה, מה שנקרא 5.7K או 4K 120, אבל מה שזה למעשה אומר, זה שהמצלמה מצליחה לנדף את החום, היא מוציאה אותו אל הגריפ, היא מוציאה אותו לחלק התחתון, היא נפטרת ממנו והוא לא מכביד עליה, איפה שזה באמת חשוב. החיישן הקטן מסייע לזה, וגם מדובר בחיישן שנקרא מהר יותר. זאת אומרת, קצב הקריאה של כל החיישן, לא של כל פיקסל, אלא של כל שטח החיישן, מהיר הרבה יותר מבחיישני פול פריים, והמצלמה הזאת מצליחה בחיישן שאינו חיישן סטאק צימוס, כך פנסוניק כנראה מצליחה לחסוך כמה שקלים ממחירה, להגיע לקצבי קריאה שדומים לקנון EOS R3, לניקון Z9, לאולימפוס OM1, כולן מצלמות עם חיישני סטאק צימוס, פנסוניק מצליחה לעשות את זה עם חיישן בטכנולוגיה הישנה, ואני מניח שהיא חסכה לנו כמה שקלים על ההצלחה הזו. מהירות הקריאה מאפשרת גם צילום מהיר של מולטי שוט, מה שלא מצריך חצובה ואפשר לעשות מהיד, היא מאפשרת צילום וידאו כמעט בלי אפקט של רולינג שאטר, למרות שאין לנו פה גלובל שאטר או כל מיני דברים פנסים ויקרים, באופן כללי, ואחד היתרונות המשמעותיים של מייקרו פור תרדס. התחלנו לדבר על החיישן, וה-GH6 מציעה חיישן חדש ומעניין. אז כאמור, מדובר בחיישן בעל הרזולוציה הגבוהה ביותר בעולם המייקרו פור תרדס, חיישן שמתחיל להתקרב גם לחיישנים גדולים ממנו, ויש לו גם איזשהו אס בשרוול. בכל אופן, פנסוניק כיוונה את המצלמה למקום בו היא מצליחה לשלב את היכולות של ה-GH5S בתחום הטווח הדינמי ובתחום הביצועים ברגישות גבוהה, עם הרזולוציה שנותנת הפנסוניק GH5. עכשיו, במה שקשור ל-GH5, החברה הצליחה די בקלות, בחיישן יש פשוט יותר רזולוציה, והוא גם חיישן בטכנולוגיה עדיפה, ולכן עודף הרזולוציה יחסית הצנוע הזה לא מגיע עם כנס כבד על כל מה שקשור לביצועים באיזו גבוה, לפחות בתחום הסטילס. בהקשר של ה-GH5, ובעיקר בהקשר של הגברת הטווח הדינמי, המצלמה הצליחה להגיע להישג די מרשים בסך הכל, וזה בזכות טכנולוגיה יחסית חדשה בשוק שנקראת DGO, Dual Gain Output. ראינו את הטכנולוגיה הזאת עם ה-C300 Mark 2 ועם ה-C70 של קנון, ומדובר למעשה בטכנולוגיה ששונה מעט מ-Dual Gain. Dual Gain, טכנולוגיה שקיימת כמעט בכל חיישן בשוק הנוכחי, מציעה למעשה שני נתיבי קריאה של המידע האופטי והפיכתו למידע דיגיטלי. אחד מהם עובר דרך איזו בסיסי נמוך, והשני דרך הגברה מאוד קטנה ואיזו בסיסי גבוה יותר. נניח איזו 100 ואיזו 800, 100 ו-640 וכיוצא בזה, אבל יש למעשה שני נתיבים דרכם התמונה יכולה ללכת, והקפיצה הזאת לאיזו הגבוה יותר מאפשרת קצת פחות הגברה בהמשך על הקובץ, קצת פחות רעש וקצת יותר טווח דינמי. מה שעושים חיישני Dual Gain Output זה לקחת את שני הנתיבים האלה ולשלב את שניהם. למעשה כל פריים שמצולם ב-GH6 במוד של טווח דינמי מוגבר, קורא גם את הערוץ באיזו הבסיסי וגם את הערוץ של האיזו הגבוה. למעשה כל פריים מצולם פעמיים, פעם אחת ברגישות בסיסית נמוכה ופעם שנייה ברגישות בסיסית גבוהה יותר, והתמונה משולבת כך שהרגישות הנמוכה שומרת על המבהקים שלא יישרפו, והרגישות הגבוהה מעלה את הצללים עם כמה שפחות רעש. זה אומנם לא אפשרי בכל אפשרויות ההקלטה, אבל זה כן קיים ב-5.7K וב-4K עד 50 או 60p, רק בקצב מהיר יותר אי אפשר להשתמש ביכולת הזאת. חשוב לומר שהיכולת הזאת נותנת לנו בייס איזו של 2000. למעשה המצלמה מצלמת חשוך יותר ולא ניכנס לחשבון, אבל בייס איזו של 2000 כמעט תמיד מצריך פילטר ND, ואני מאוד ממליץ להצטייד לפחות בפילטר אחד בקניית המצלמה הזאת. אני צילמתי עם הפולר פרו סיגנצ'ר, ידה ידה ידה, 6-9 סטופים וריאבל ND, משום שזאת הייתה סקירה והייתי צריך משהו גמיש. בגדול, כמובן שעדיפים פילטרים קבועים, הם מעט יותר איכותיים, אבל אפשר גם לעבוד עם הפילטרים האלה, עושה את העבודה בסך הכל לא רע. 6-9 סטופים מתאים במיוחד לצילום באור יום, כשאתם רוצים להשתמש בצמצמים פתוחים. אם הצמצם יכול להיסגר קצת יותר, אפשר גם ללכת על פילטרים עם קצת פחות החשכה, ואז הם טובים גם לשעות אחר הצהריים. אבל חשוב לומר, כדי להשתמש במלוא הטווח הדינמי של המצלמה, צריך כמעט בכל המצבים פילטר ND.
ההגברה הזאת של הטווח הדינמי מביאה את הפנסוניק GH6 לרמה הבאה היא יכולה לקבל את הווילוג הרגיל. לא עוד וילוג L ספציפי מוקטן למצלמות המייקרו 4/3 ווילוג מלא למצלמות הפול פריים. פנסוניק GH6 מקבלת וילוג מלא ואז אפשר לעבוד איתה בסינכרון הרבה יותר טוב עם מצלמות הפול פריים וכמובן עם מצלמות הקולנוע של החברה. ובמבחני מעבדה עולה שהיא מגיעה לסטופ אחד פחות של טווח דינמי מה-S1H. זה הישג מאוד מאוד מרשים למצלמה עם חיישן ברבע הגודל. אז ברזולוציה פנסוניק הצליחה לטפל ובטווח הדינמי הצליחה לטפל. בכל מה שקשור לביצועי רעש, פנסוניק הלכה על כיוון קצת יותר מסתמך על קושחה, על פירמר, על תוכנה, ופחות על חומרה, כי בהקשר של החומרה קשה מאוד גם להגדיל את מספר הפיקסלים וגם לשפר את יכולת קליטת האור שלהן. עכשיו, זה נכון שהטכנולוגיה כן לקחה איזשהו כיוון וכן עוזרת בזה, אבל מה שפנסוניק עושה ב-GH6 זה אלגוריתמיקה חדשה לחלוטין של הפחתת רעשים. אני לא הולך להתעמק בכל הפרטים שלה, אבל הדבר החשוב זה שהאלגוריתמיקה הזאת יודעת לקלוט אובייקטים זזים בפריים. זאת אומרת, אם אני הולך מצד לצד של הפריים, המצלמה תדע לזהות שמדובר באובייקט שאמור לזוז, ולא בתנועה הנגרמת מרעש דיגיטלי בין פריימים, ולכן הפחתת הרעשים טיפה יותר עדינה במקומות שלא צריכים, ויכולה להיות טיפה יותר אגרסיבית במקומות שבהם הרעש הוא ברור יותר. קשה לי לומר עד כמה זה באמת משפיע, אתם מוזמנות ומוזמנים למבחני המעבדה שלנו, יצורפו כאן בסוף הסרטון וכו, לראות בעצמכם איך זה נראה במגוון אופני הקלטה, אבל זה משהו שצריך לקחת בחשבון. אם רוב הצילום שלכם או שלכם מתמקד באזורים בהם יש שימוש ברגישויות מאוד מאוד גבוהות, יכול להיות שה-GH6 היא לא המצלמה ללכת איתה וצריך להשקיע יותר כסף וללכת על מצלמות פול פריים וכיוצא בזה. כן צריך לזכור שליינה מייקרו פור תרד מציע כמה מהעדשות הפתוחות ביותר בתעשייה. בכל מה שקשור לקליטת אור, זו עדיין עדשת זום עם צמצם 1.7, זה כמעט שני סטופים יותר מעדשת 2.8, ויש לנו גם לא מעט עדשות קבועות, בעיקר ידניות, בצמצמים של 0.95, עדשות הנוקטון של וויטלנדר וכיוצא בזה, אז צריך לקחת בחשבון מה שהמצלמה הזאת יכולה לעשות ב-3200, מצלמת פול פריים תצטרך לעשות ב-6400, 12800, עדיין יש יתרון לפול פריים, אבל הוא לא גדול כמו שאפשר לחשוב.